אנחנו גם מציצים אל מאחורי הקלעים של מסע היציאה לאור שלך, אברהם בחרי, עם הספר החדש, 500 מיליון משתמשים, ורציתי לשמוע קצת על, על התחושות שלך עכשיו בתוך הרעיון הזה, עם הלידה של הספר החדש שליווינו אותך. איך אתה מרגיש כרגע, ואי אפשר שלא לראות את, את העיניים שלך שכל כך מדברות? אחרי העבודה הקשה, זה גורם לי אושר לראות את התוצאה. זה מצחיק, אבל אני קורא את הספר פעם נוספת, אחרי שכבר הוא מודפס. כשקראתי אותו, אני חושב, 20 פעם בהגהות. ברור. אתה לא רוצה לפגוע באף אחד, אתה רוצה להיות מדויק כמה שאפשר. והספר גורם לי אושר רב. והרבה מאוד התרגשות כאן בראיון. כן, כן. אני רק שם. האמת היא. אבל כן, זה מרגש אותי מאוד, בהחלט. כשאתה מסתכל מהמקום הזה עכשיו, כשאתה אוחז בידיים שלך את הבייבי, כן. 500 מיליון משתמשים, ואתה מסתכל רגע אחד על אברהם בחרי של לפני כתיבת הספר. כן. איפה אתה מרגיש שהשתנית במסע של היציאה לאור ביחד? בזה ש... אפילו הפתעתי את עצמי במידת היכולת שלי לזכור פרטי פרטים שכבר היו חבויים באיזשהו מקום. אבל כשאתה נזקק, כנראה שמהקרקעית של המוח אתה כן יכול לדלות דברים. וזה מדהים אותי שאני אפילו מסתכל על זה מחדש, זה מדהים אותי לראות עד כמה זכרתי דברים, פרטי פרטים, עשרות שנים אחורה. אברהם בחרי, עם הסיום של החלק הזה במסע היציאה לאור, אני רוצה להגיד לך, גם בשמי, גם בשם הצוות שלנו, המון המון תודה על המסע, על האמון, על האמונה שלך, על הכנות, על הדיאלוג הפורה, ועל הסיפור המאוד מעצים שנולד ומהווה באמת אבן דרך בתעשייה בעברית בישראל ולעולם. א', תראה איך הגלגל התהפך. במקום שאני אגיד לך תודה, אתה אומר לי תודה. אני מעריך את זה מאוד, את כל מה שעשית, את כל הדרך שעשינו ביחד. זה נראה כאילו לא שאנחנו מכירים שנה, אלא 20 שנה. תודה רבה לך אברהם בחרי, וישר כוח על ספר רב עוצמה, מרגש, מרתק וכל כך מעשי, ששמת את כל הלב שלך פה בין עמודי הפרקים. נכון. הלב שלי כאן, לפנים. בהחלט, תודה. תודה רבה לך.